קוראים לי אלקנה, הכתב לענייני מתנחלים. זאת אומרת שנקבל אותך עם כיפה? נקבל אותי עם כיפה, כן. ואיך ככה אתה הפוך להיות סמל סקס? זה מגניב, כיפה. דמות שלי יש גם את כל הקשיים האלה של עודתי וחברה חילונית, והכל מסביבו זה דחכים, דברים כאלה של... ואני בלונדינית בחברה גברית. כן, זה קשה, אה? כמו את הסדרה הזאת יש לנו חשבון כזה עם רכבת ישראל, זה כל טייק שלישי נדפק בגלל הרכבת. עוברת הרכבת ואז אתם מפסקים? עוברת הרכבת ואז כאילו רגע, רכבת, זה כאילו... הטייקים הכי טובים הלכו בגלל הרכבת. ואני הייתי רוצה שרכבת ישראל תיתן על זה את הדין. איזה ז'רגון חדש נכנס לחייך בעקבות התפקיד? כל הסופר, תכניס לי סופר בלעדי, בשבילי סופר עד עכשיו זה היה הדעת. לך לסופר, תביא חלב במבה. בלעדיות! זה הדבר הכי חשוב במהדורה מתדבר. ברור. כי מה שיש לנו כרגע, לי ולך, זה בלעדי. בלעדיות, כמובן. זה הדבר הכי חשוב במהדורה, לפי מה שאני מבינה. בא לך להיות מפיקה באמת במציאות, במהדורה? לא. את מי את משחקת? את אלה, שהיא כתבת הספורט של המהדורה. בחורה לא כל כך... טוב, היא מאוד סימפטית, אבל היא לא כל כך נחמדה. אהה. היא מוכנה להשיג את שלה על חשבון אחרים. לא נעים, לא נעים. גם בדרכים, את יודעת, הכלכלות? גם בדרכים הכלכלות, ובדרכים לא קשרות, ואם צריך להתפשט אז להתפשט, ולא נעים, אבל זה המצב. באווירה ספורטיבית לחלוטין? לגמרי, לגמרי, לגמרי. כל עוד הפרטנר שלי הוא אלון נוימן, אין לי שום בעיה עם זה. לשבת שם עם החליפה, עם זה, יש לך כתבה להעביר, זה מצוין, ממש תענוג. ולא קשה בכלל, אמת, לא קשה. יאללה, אולי אחרי זה... אני בא לי נטורל, כן, נראה לי אחרי זה ישר לחדשות הספורט, בכיף שלי. אביך, סתם, סתם, נחמד, אני צוחק. בגלל שאני החזאי על כל הדימויים, לא. זהו, אתה מדבר בכל המינוחים המקצועיים, אתה יודע מה אתה אומר? לא בהכרח, ממש לא. למשל, יש לך איזשהו ביטוי שזכור לך ואין לך מושג מהו? יש לי המון ביטויים שאני שמץ של מושג מהו. כמו? לא יודע, אני לא יודע מה זה שקע ברומטר. אין לי שמץ של מושג. כל הזמן אני מדבר על זה. עכשיו שאת בצד הזה, את יודעת מה זה לרדוף אחרי האייטם, אחרי התמונה, אחרי הבלעדי. אז תתני לנו קצת יותר ממך? את אי פעם, אני אכזבתי אותך. אז פעם ראשונה שאנחנו מדברות. מה את רוצה? הדמות שאני משחקת, גלי ארזי, היא לא מבוססת, לא על יונית לוי ולא על מיקי חיימוביץ', זו דמות פיקטיבית, באמת. בכלל, כל העניין הזה של החדשות זה לא באמת סדרה על חדשות, זה יותר התפורה, הסיפור הוא כן על מערכות יחסים, על אהבות, על בגידות, על כאב, על התמודדות יומיומית עם החיים, לא על חברת החדשות ועל מגישי חדשות. געגעת למסך? מאוד. הוט! אני לא עושה את מה שעשיתי אז.